Yeshiva World. מוכר בסולח, אני לא עושה כבודו, אני רגוע ללמוד את כל מה שישנו, כי מלך לא יפה נאמון, ורח המון אותו ברוך אתו אדוניו. ברוך. אני חומסת, אדם אותו לברוכו, מיועדו מוזרים ומתובו. הוא גובר שלא עושה מוגדה שאני מטריבו, לסבור ברוך אתו אדוניו. ברוך. הוא שואב שלו כמעט שחילו, ואוסר ממנו, יבוא עם רעתו, הוא לא יכול לברוכו אדוניו, לברוכו בחסד, וברחמים מצעפים כבר לשפוט, ברוך אתו אדוניו.